שלום דוקטור אלי פרייס. ערב טוב. את לא תדעי את זה, חיות כפיים אפשר, מגיע לה. האמת, נושאת על גבה כבר שנתיים ויותר את כל העול הזה של לנהל את הקורונה. אז לפני הכל, המרואיינת האחרונה שנתנה לי פחות מ-15 דקות הייתה בריטני ספירס. זה היה ב-2017, לפני שהגיעה להופעה בארץ, אז הנה גמת פה ל-15 דקות. אז אני אשאל אותה מה ש... אני אשאל אותך מה ששאלתי את בריטני ספירס. שאלתי אותה איך זה להיות בריטני ספירס לפני הכל. אז איך זה להיות בימים אלה דוקטור שרון אלרעי פרייס לפני הכל? וואו. קודם כל זה ממש עכשיו, זה תחושה של יציאה מהכלא, כי על הסיפור הזה של המאבטח ירד האיום לדרגה 4, שזה אומר שצריך להסתובב עם כפתור מצוקה, אבל לא צריך מאבטח. רגע, תשתפי אותנו. וזה פשוט תחושה של יציאה מהכלא. מתי זה התחיל, כל זה? זה התחיל לפני 4 חודשים בערך, אחרי הרבה מאוד התלהמות ברשת, הפגנות ליד הבית, אמירות מאוד מילוליות מדויקות מה יעשו לי ברמה של איומים. את זוכרת מה? משהו שהפחיד אותך, שנחרט לך? היו את התמונות שלי עם סכינים, לתלות אותי על העץ, כל מיני תיאורים ציוריים כאלה ואחרים, איך לסיים את חיי. וזהו, ואז הוחלט שצריך להציב שמירה. אבל מישהו הגיע עד כדי כמעט איום פיזי, איים בדרכים שונות ברשתות? ברשתות היה הרבה, ברשתות היה הרבה, בגלל זה זה עלה לדרגה הזאת, שבה היה גם מאבטח צמוד אליי כל פעם שיצאתי מהבית, ממש ברמה של אני הולכת לטיול עם הכלב ב-6 בבוקר, הוא בא איתי, וגם מאבטח ליד הבית, 24/7. חשבתם שזה עלול להגיע לכזה מצב חמור שבו בן אדם כמוך שבאמת את... עושה בשבילנו ומנסה לתקן ולסדר ועובד כל כך קשה, והכפיות טובה שהוא יקבל תגיע בדמות איומים. זה פשוט מטורף לחשוב על זה. זה בלתי נתפס. אני חושבת שזה אחד הדברים שהכי קשה לי להכיל. הפער בין הכוונות ובין הרצון ובין העשייה והמקום. אני מגיעה כרופאה שרוצה להציל בני אדם, והכוונות שמייחסים לך... אם אני בת לעולה, לאימא שהייתה עולה מהשואה, להגיד עליי שאני נאצית, לשים זה, זה פשוט באמת באמת קשה להכיל, ממש. צריך איכשהו להזיז את זה ולהתרכז במה שאתה צריך לעשות, כי אחרת מאוד קשה להמשיך כשכל הזמן זה קיים. אני שומע את זה וקודם אני מתבייש, זה הכי לא מגיע לך. איך אומרים לילדים, איך משתפים אותם במה שקורה בחוץ, מה הם שואלים? בני כמה הם אגב? 4 יש לך, נכון? יש לי 4 בנים, בין 8 ל-18. עוד אחד וחמישיית כדורסל, לא? גם יש את, גם את בעלי, בוא. אנחנו כבר חמישיית כדורסל, זה בסדר. זה באמת קשה, היו רגעים שהיו יותר קשים. אני זוכרת שכשהייתה הפגנה ליד הבית, וצעקו לי שאני רוצחת ילדים, ונאצית וכו' וכו', ואיכשהו אני כמובן לא הייתי בבית, כי אני לא נמצאת בבית. בכלל במהלך השבוע. מפתיע. והתקשרתי לבעלי, ואמרתי לו, הילדים שומעים את זה? כאילו, זה ממש כאילו בחדשות וזה. הוא אמר לי, לא, לא, זה בסדר, אין כלום. ואמרתי, טוב, יכול להיות שבאמת הם לא שומעים. כמובן שהוא ניסה להרגיע אותי. למחרת בבוקר לקחתי את הקטן, בן 8, הוא היה קצת פחות אז, לקייטנה. קוראים לו יואב. יואב. לקחתי אותו לקייטנה, והייתי עם נהג, ישבתי ליד הנהג, הוא ישב מאחורה, ואז תוך כדי נסיעה הוא אומר לי, אמא, למה אומרים שאת רוצחת ילדים? אוי, בבואי. אני כאילו מרגישה שכל אדם יורד לי מהפרצוף, פתחתי את החגורה, עברתי אחורה, ישבתי לידו, חיבקתי אותו, התחלתי להסביר לו. אז זה מאוד קשה. הניסיון, בטח בתקופה עם המאבטח, היה הרבה שיחות על זה, מה הם מבינים, שלא ידאגו, אבל גם עם הגדול, הגדול שהוא בן 18, אחרי האירוע שהיה בכנסת שקיללו אותי, פשוט חזרתי הביתה ב1:30 בלילה, חיכה לי עד 1:30 ליד הדלת לשאול אותי אם אני בסדר. זאת אומרת, ההשפעה עליהם היא מאוד קשה. אוקיי, מקווה שבאמת לא נצטרך מאבטחים. מה המצב הנכון נכון להיום של הקורונה בישראל? מעבר חד לדברים מקצועיים ולא אישיים? לחלק המקצועי. כן. אז הקורונה מרימה ראש כמו שאנחנו מכירים אותה מכל הפעמים. אנחנו כל הזמן אומרים, הקורונה לא עברה, היא נמצאת פה, אנחנו צריכים ללמוד לחיות איתה, ולחיות איתה זה אומר לא לטמון את הראש בחול ולהתעלם, אלא לעשות בדיקות ולהבין איך אנחנו בכל זאת שומרים.
מגינים על הגבולות כמה שאנחנו יכולים יותר. אנחנו יודעים שכל הגלים הגדולים הגיעו לנו מחול, אז מנסים כמה שיותר להגן על הגבולות. אני אקטע אותך לשנייה, יש בהקשר הזה כוונה להחזיר את, בעצם את הבדיקות, נכון? לפני ואחרי? אז חושבים על כל מיני דברים, האם להחזיר את הבדיקה לפני העלייה למטוס, האם זה יכול לעזור, האם להוסיף עוד בדיקה ביום 3 או ביום 5, ללא קשר לבידוד, כדי לנסות למצוא את האנשים שמתאמתים. גם היום יש לנו 500-600 מאומתים ליום שמגיעים מחול, רובם כמובן ישראלים. אז לנסות לראות איך אנחנו באמת מצמצמים את הסיכון הזה, שהוא בעיקר מגיע מהגבולות. שאלה קלה עכשיו, מתי כל זה ייגמר? לא, באמת, תני לנו את זה, את הכדור בדולח שלי? היום לא הבאתי. אבל אני באמת, חושבת שמתי זה ייגמר ברצינות. אם היינו צריכים לתת תאריך יעד, אני זוכר שביל גייטס אמר בתחילת הקורונה, נדמה לי, שהוא אמר שעד סוף 2022 הוא נותן את הזמן לקורונה, ואז אנחנו נלמד לחיות איתה, מה שמסתמן כתאריך יעד לא רע. אני מקווה שהוא צודק. אני רק אגיד שאני לא מתיימרת להיות ביל גייטס בהרבה מאוד דברים אחרים, אז גם לא בחזיות. יכול להיות שבקורונה ספציפית את יודעת יותר טוב, אני מניח שכן. אני חושבת שהעיקר זה באמת שרוב המדינות יגיעו לאיזשהו מצב של חיסוניות טובה. יש עוד הרבה מאוד מדינות שבהן אין חיסונים, לא היו גלי תחלואה משמעותיים מכל מיני סיבות, כי פעלו באסטרטגיה של אפס הדבקה, ואז ברגע שנכנסת תחלואה יש פתאום גל תחלואה מאוד גדול. לאט לאט הדבר הזה ישכח. וגם המגפה הזאת תיגמר כמו כל המגפות. עכשיו, מה היעד של כל הממשלה כרגע לגבי זה? כי אנחנו עובדים לפי תוכנית ולפי יעדים. נכון להגיד שכרגע הממשלה פשוט אומרת, אנחנו חיים עם הקורונה, לא יהיו יותר סגרים, הגבלות מינימליסטיות, והגיע הזמן להכיל את זה. נכון, זה עצוב, זה רע, יש מתים בכל יום, אבל גם משפעת מתים להבדיל, וגם עם מחלות אחרות מתים, אולי זה סוף הקורונה, כי אנחנו מכילים אותה. אז קודם כל אני אגיד שבאמת הקורונה מראה לנו שהיא נגיף מסוג אחר קצת, זה לא רק התמותה, זה גם הסיבוכים המאוחרים שאנחנו יודעים, בין אם זה לונג קוביד, בין אם זה פימס שיכול להיות בילדים, ויש סיבוכים שעלולים להיות יותר, לעתיד יותר רחוק, זאת אומרת לא הייתי לוקחת את זה בקלות ואומרת בסדר שיהיה. אבל אני כן אגיד שאנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה. זאת אומרת, זה כבר נמצא פה שנתיים, זה לא הולך לעבור בקרוב, והדרך לחיות עם זה, בעיניי לפחות, היא כן לזהות שיש איזושהי עליית תחלואה, לשמור על המסכות בפנים, כי הדבר הזה הוא באמת חשוב ומחיר מינימלי ומגן עלינו, לראות איך אנחנו שומרים על הגבולות, לראות איך אנחנו בכל זאת בבתי ספר שומרים על השגרה של הילדים, אבל בצורה שתהיה בטוחה להם, זאת אומרת, לא להתעלם, אבל להבין איך אנחנו מתמודדים עם זה, בעיקר עם בדיקות ועם זיהוי מוקדם של מאומתים ובידוד שלהם שהם לא ידביקו, בעיקר אוכלוסיות בסיכון. וכמובן שיש את כל העולם של התרופות, שכרגע הוא יותר טוב, יש לנו חיסונים סבילים שאנחנו... ויש את מרק, נכון, שמפתחת תרופה, ועוד חברות... יש תרופות שמפתחים, יש אבו שילד שזה איך, כבר חיסונים. איך, מה מצב באמת התרופות היום? זאת אומרת, לא חיסון שאנחנו מכירים, אלא תרופה שאנחנו ניקח... כאשר חלילה נחלה בקורונה. אז יש תרופות שנותנים, הרבה מאוד תרופות, אני חושבת שזה חלק ממה שסייע בגל החמישי, שהתחלואה הייתה עלולה להיות עוד יותר קשה, זה נשמע כאילו נורא קל, בוא ניתן תרופות, התרופה, הפקסלוביד שנתנו אותה, זה תרופה שיש לה המון תופעות, לא רק תופעות לוואי, המון אינטראקציות בין תרופות, צריך להפסיק הרבה מהטיפולים, ומן הסתם נותנים את זה לאנשים מבוגרים שיש להם מחלות רקע, ועכשיו צריך להפסיק מדללי דם והמון תרופות אחרות, זה לא פשוט, אבל ככל שיתפתחו יותר ויותר תרופות זה יהיה יותר קל, וזה עוד כלי בתוך הארגז כלים שלנו, והוא כלי חשוב. עכשיו, שאלה אופטימית, הבנתי שגם... הפוליו, יש לנו סיבה לדאגה. כן, זה כאילו לא הספיקה מגפה אחת, עכשיו בוא... ואת עוסקת הרבה גם בפוליו ובהשפעות שלה ובאיך עוצרים את מה שנראה אולי חלילה כאיזו תחילה של הדבקה? אז אין ספק שזו תחילה של הדבקה, זו התפרצות. זו התפרצות לצערי של מחלה שהיא לחלוטין ברת חיסון, לחלוטין. הפוליו יכול היה להיות ממוגר מהעולם, ותמיד בכל מיני מקומות בעולם הוא מתחיל להתפתח כשיש כיסים שבהם הכיסוי החיסוני הוא נמוך, וזה מאוד חבל במיוחד כאשר יש את התופעה הקלינית שזה שיתוק בילדים,
זה יחסית נדיר, זה פחות מ-1%, אבל כשזה מגיע זה פשוט כואב הלב, כי זה לגמרי בר מניעה. אז כרגע יש לנו מקרה אחד קליני בירושלים, ועוד כמה מקרים של ילדים שאנחנו כבר יודעים שנושאים את הנגיף, וכנראה גם מעבר לירושלים. עד כמה את כמומחית מודאגת מזה? זה מאוד מדאיג, זה מדאיג, זה אומר שיש לנו פה סירקולציה של נגיף, שיכול להתפשט בגלל שיש אזורים שהם לא מחוסנים או אין חיסון טוב. כמובן שהקורונה לא עזרה לזה, מפני שגם בגלל הסגרים וגם הרבה פייק ניוז שהיו קשורים לחיסונים בכלל, כבר הפך להיות איזושהי תנועה כזאת נגד. אבל בסופו של דבר יש התפרצות של מחלה שעלולה לגרום לנזקים נוירולוגיים בלתי הפיכים, ואפשר לחלוטין למנוע אותה. אז זה באמת מאוד מטריד. אבל אתם ממעד על הדופק, שזה לא יתפתח. אנחנו כל הזמן עושים קודם כל ניתורים, גם קליניים, גם ניתורים של הביוב, ואנחנו הולכים לכיוון של מבצע של שתי טיפות חוזר. אנחנו בדיוק הגעתי עכשיו מוועדה מייעצת מאוד רחבה, של הרבה מאוד מומחים, כדי לקבוע את ההיקף ואת ההתחלה ומתי, אבל זה בזמן הקרוב יתחיל מבצע שתי טיפות חוזר, כדי באמת לנסות להגן כמה שיותר על הילדים שלנו. עכשיו דיברנו קודם כל על המאבטח והכללות וההפגנות, שאני מניח שזה היית מכתירה כרגע קשה ביותר שלך במהלך השנתיים? אני חושבת שהרגעים הכי קשים זה באמת עם הילדים, לראות איך זה משפיע עליהם. כי כל עוד זה עליי, ואתם יודעים, זה קשה ויש רגעים שהם קשים יותר, אבל לראות את זה משפיע על הילד שלך, הם לא צריכים לסבול מזה. אוקיי, אז בכל זאת היו לך גם רגעים יפים. מה הרגע הכי מעצים שחווית במהלך התקופה הזאת של הקורונה? שבמבצע חיסונים הראשון שלחו לי תמונה של קשישים מבית קשת, שעומדים באוטובוס כדי לנסוע לקבל חיסונים, ככה במרווחים של 2 מטר, ואמרתי, וואו, אנחנו ממש מצילים את האנשים האלה שבנו את המדינה, ומגיע להם שנביא להם חיסונים שיגנו עליהם. איזה כיף, אז בוא נסגור בתמונה הזאת, הכי טוב. דוקטור שרון אלרעי פרייס, כל הכבוד, תודה שבאת. תודה רבה. ובהצלחה, כי הצלחה שלך... זה אפילו לא הרגיש כמו 15 דקות. את רואה מה זה? את ובריטני ספירס. ביי, תודה.